שלום ותודה שהצטרפתם לכל אחד מסרטוני חברת יוניק. אני שלומי והיום בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אנחנו מסיפים עוד אלמנטים ויזואליים לתוכנת ה-Power BI דסקטופ אלמנטים שאינם קיימים בתוכנה כמובנים אז נתראה אחרי הקדימון הקצר הבא. אז תודה שחזרתם אליי, אני שלומי, ואני בואו ניגש ישר להראות לכם איך אנחנו מוסיפים אה, אלמנטים ויזואליים, אז קודם כל איפה נמצאים האלמנטים, אנחנו נמצאים כרגע על הקנבס שלנו, על האזור של הריפורט, אוקיי, בתוכנת ה-Power BI דסקטופ, ואנחנו רואים פה בצד ימין את ה-visualizations, אוקיי, אה, מילה ארוכה וקשה. Uh, אבל נקרא להם אלמנטים ויזואליים ובסוף uh, האלמנטים הוויזואליים יש לנו שלוש נקודות שזה אומר לנו שיש uh, עוד תפריט שאנחנו לא רואים אנחנו נלחץ על השלוש נקודות האלה uh, ונפתח לנו תפריט קצרצר של import from file, אם אנחנו רוצים להביא מקובץ מסוים import from marketplace, זאת אומרת בוא נביא את זה מחנות ה... Euh, מחנות הוויזואלים, האלמנטים הוויזואלים של מייקרוסופט uh, או uh, delete custom visual, זאת אומרת אם אנחנו רוצים למחוק אחד מהאלמנטים הוויזואלים שקיימים. Uh, בנוסף לשלוש נקודות האלה יש לנו גם פה אפשרות uh, custom visual, יש לנו פה קבוצה שנקראת custom Visuals, גם פה יש לנו from file, מקובץ ו- from marketplace, זאת אומרת מחנות uh, האלמנטים הוויזואלים. Uh, זה לא משנה זה מגיע אנחנו מגיעים לאותו מקום אם אנחנו לוחצים פה או פה זה ממש לא משנה ואם ראיתם את הסרטון הקודם היה לי בעצם uh, מעל הטבלה הזאת היה לי uh, מין uh, כמו סלייסר שיש לנו באקסל אז uh, בוא, בוא נביא את הסלייסר הזה סלייסר מאוד uh, נחמד אנחנו הולכים לאימפורט פורם מרקט פלייס. אוקיי okay, נפתח לנו חלון שלמעשה הוא חלון גישה ישר למרקט פלייס של הפאוור ביי ויז'ואלס ויש לי פה קטגוריות אני יכול לעשות פה חיפוש לפי משהו ספציפי אם אני יודע מה איך קוראים לו איך קוראים לאלמנט או לבחור פה מתוך ה... Uh, uh, מתוך הקטגוריות והקבוצות שנמצאות פה, אני אלך לפילטר כי אני יודע שזה נמצא שם והאלמנט שאני רוצה להביא זה בעצם uh, דבר שנקרא צ'יקלט סלייסר אוקיי, אז אני אומר לו add, אוקיי, okay. ולאחר כשתי שניות הוא אומר לי, אוקיי, okay, זה נוסף בהצלחה לדוח שלך, שימו לב שהוא מציין ב-Into This Report, This Report אוקיי okay, שזה uh, מה שאומר בוא נעשה לו אוקיי okay? זה, זה שאומר הנה זה פה ומה שבעצם הוא אומר לנו זה שהאלמנט הוויזואלי הזה uh, למעשה נוסף לדוח שלנו לקובץ הספציפי הזה כלומר אם אני אפתח עכשיו uh, קובץ חדש אני לא אראה את זה אני לא אראה את האלמנט הוויזואלי הזה אוקיי okay? אז uh, uh, בוא נראה איך אנחנו, אם כבר הוספנו אותו, בוא נראה מה אנחנו הולכים לעשות איתו, אני לוחץ עליו ואני רואה פה בעצם שהוא מראה לי מין תמונה כזאת, והוא מחכה שאני אגיד לו למעשה איזה קטגוריה אני רוצה שיופיעו לי פה, אני אשים לו את המחלקה, אני לוחץ על מחלקה ובצורה מאוד מאוד פשוטה אנחנו רואים, בוא נביא אותו לו קצת למעלה, שהוא יצא לי מין סלייסר שכזה, אוקיי? כל אלמנט ויזואלי יש לו למעשה שתי אזורים שאנחנו יכולים להתעסק איתם למעשה, אחד זה האזורים של השדות, זאת אומרת אם זה באלמנט הזה זה קטגוריה, values, image, כל מיני קטגוריות שמי שבנה את האלמנט הזה בעצם יצר אפשרויות Eh, לכל מיני eh, קטגוריות כל מיני אזורים למעשה ובטאב eh, השני, השני הוא תמיד eh, הוא קשור לכל מה שקשור לפורמט, לעיצוב, ל, לצבע, לגודל של פונט, לכל מיני דברים כאלה eh, ולדוגמה eh, פה eh, אם אני פותח פה את הצ'יקלץ אני יכול להגדיל את, ה, eh, את הכתב אני יכול uh, לתת לו uh, רקע לאלמנט הזה. אוקיי, um, okay. um, ודבר נוסף זה, um, אני יכול פה לשנות את זה ובמקום ל-multiple uh, selection, זאת אומרת בחירה מרובה, אני יכול להגיד לו שזה, אני מכבה את זה וזה יהיה בחירה. Uh, אחת בלבד, כמו שאתם רואים אני יכול ללחוץ רק על אחד וכל השאר בעצם אה, מתבטל. אני יכול אה, לבחור בחירה מרובה, אוקיי, זאת אומרת אם אני רוצה את האפשרות הזאת שהמשתמש אה, יוכל לבחור בחירה מרובה אני יכול אה, להדליק את זה. ודבר נוסף זה Forced selection, זאת אומרת אם אני רוצה להכריח או אה, לוודא שמשהו לפחות אחד נבחר אה, אז אני יכול להדליק את זה. אוקיי, okay. um, וברגע שאני מבטל, אתם רואים אני לא יכול לבטל הכל, אלא תמיד אחד נשאר, uh, אחד נשאר uh, uh, לחוץ למעשה. אז, uh, אז זה היה בעצם ה, uh, איך אנחנו מוסיפים uh, אלמנט ויזואלי שלא קיים uh, בתוכנה כמובנה. Uh, ודבר אחרון לפני שאנחנו מסיימים את הסרטון הזה, uh, אני מקיים uh, קורס uh, powerBI uh, למשתמשי אקסל וגם לא למשתמשי אקסל. Uh, הקישור נמצא, uh, יש קישור עם הפרטים של הקורס מתחת הסרטון הזה, אז אני אשמח uh, אם תיכנסו ותראו את נושאי הקורס, uh, זה יהיה קורס uh, שבעצם משלב uh, גם את ה... Uh, uh, גם אקסל. Uh, ברמה של בי uh, איי אוקיי שבינה עסקית באקסל uh, משם אנחנו נתחיל ומהר uh, מאוד אנחנו נתקדם uh, כבר בשבוע הראשון או במפגש הראשון uh, לתוכנת הפאור בי איי עם הפאור בי דסטופ וגם פאור בי סרוויס כן uh, כל ה את כל התוכנה למעשה uh, אנחנו נסקור ו, uh, ונלמד. Uh, עוד פרטים מתחת, ה... מתחת הסרטון כמו שאמרתי אז uh, אני הייתי שלומי תודה שהצטרפתם אליי נתראה בסרטון הבא ביי.